אחרי 14 חודשי גיהנום, ללא שינה וחרדה שאי אפשר לתאר במילים. יש לי עוד חיים ממתן. מתן שלי חי. בראשית דבריי אני רוצה לומר, כל עסקה שלא תחזיר את כולם היא גזר דין מוות למי שנותר מאחור. נתניהו, סיים את המלחמה כבר ותחזיר את כולם. הילד הגיבור שלי שורד בשבי כנגד כל הסיכויים, אבל לא החיים ממתן ממחיש שהוא לא ישרוד עוד הרבה זמן, ושהחטופים בסכנת חיים מיידית. חייבים להחזיר את כולם ומיד. לא מגיע לו למות. יש לו הורים, יש לו אחיות, יש לו בת זוג, יש לו עם שלם שנלחם עליו. That you will maintain pressure. ולעטוף אותנו מהרגע שפורסם הסרטון. אם האיום מתחדש בעתיד. מתן, חיים שלי, אני כל כך מתגעגעת אליך ודואגת לך. אם אתה שומע אותי, מתן, תחזיק מעמד. תדע שאנחנו לא עוצרות לרגע, ונמשיך להילחם ולהפוך כל אבן עד שתחזור אלינו, עד שיחזרו כולם. תהיה חזק ותחזיק מעמד, מתנו שלי, עד שנחזיר אותך הביתה. אני פונה מכאן היום לראש הממשלה בנימין נתניהו. זה שמתן חי היום לא אומר שהוא ישרוד את החורף או את המשך הלחץ הצבאי. הדרך להחזיר את מתן ואת כולם היא רק בעסקה. נתניהו הפקיר, נתניהו לא מחזיר. נתניהו הפקיר, נתניהו לא מחזיר. מספיק לשפוך